הקשר של המהר"ל מפראג והוא סבא שלי. פה מקבר המהר"ל מפראג אני רוצה להגיד לכם דברים חשובים ביותר על כל מה שקורה עכשיו. אתם ראיתם מה שקורה עם תימן. החות'ים שלחו עלינו כטב"ם לתל אביב. אחרי זה תקפנו בתימן. נבואות מתגשמות. זה רשום בתנ"ך, בתנ"ך רשום. אורי צפון ובואי תימן. הפיכי גם יזלו בסנמיו ויבוא דודי לגנו לאכול פרי מגנו. הדב. זה רשום בנביאים, הנביאים דיברו על זה, הנביא זכריאני דיבר על ארץ הצפון ועל ארץ התימן, בעמוס רשום על כדור אש שישלח בתימן, שזה בדיוק מה שקרה בתקיפה הישראלית לתימן. מה שקורה עכשיו עם תימן ועם הצפון זה נבואה שמתגשמת של נביאים, אנשי אלוהים שניבו את הנבואה הזאת לפני אלפי שנים. ניבו אנשי אלוהים, זכריה, עמוס, סבא שלי, דרך המהר"ל מפראג, שלמה המלך רשם את זה בשיר השירים. דיברו על זה, על מה שקורה עכשיו עם תימן והצפון. אתם רואים שאנחנו בשיא של השיא, שאנחנו ברגעים האחרונים, שעוד רגע פורצת מלחמה בצפון. תימן נעימה עלינו, בתגובה, תגובה קשה מאוד, עלינו ועל ארצות הברית. הכל פה מתלקח. רגע לפני מלחמת עולם שלישית, עם ישראל, למה יש עדיין אתאיסטים? למה אתם ממשיכים לחיות בשקר ולהגיד יהיה בסדר, המלחמה תיגמר? הכל יהיה בסדר, וחיים בתוך השקר, רוצים שיהיה את זה ויהיה את זה, ושתוכלו לעשות את זה, ושתוכלו לעשות את כל מה שבא לכם. עם ישראל, אתם לא מבינים? תתעוררו, תפסיקו לחיות, להיות ישנים בכל ה... בכל הכאילו להגיד אנחנו לא רוצים מלחמות, אנחנו זה, אתם לא מבינים שגוג ומגוג זה מלחמה שבאה לטובתנו. לא צריך להגיד, יש אנשים שיגידו נו מחכים שיהיה בסדר, חושבים על השנים הבאות. תפסיקו, תתעוררו, תפסיקו להיות ישנים. זהו, תימן הולכת לתקוף אותנו בכל הכוח. תימן, אנחנו לקראת מלחמה עם החות'ים שהנביא דיבר עליה, מלחמה עם הצפון ועם תימן ביחד שהנביא דיבר עליה. מהמלחמה הזאת זה כבר התרחב למלחמה כלל עולמית, מלחמת עולם שלישית וגוג ומגוג. אז תפסיקו להגיד יהיה בסדר, בשנה הבאה נעשה ככה. די, אתם ישנים, די. יש משיח, משיח פה, משיח בארץ ישראל, רוצה להתגלות כבר. משיח בארץ ישראל, הוא רק צריך את הכוח, הוא צריך את הכוח שעם ישראל ייתן לו. עם ישראל נותן למשיח כוח, וזה הכוח שלו שהוא יוכל להתגלות ולפעול בצורה הכי טובה. אז תנו למשיח בן דוד את הכוח, ומשיח בן... לא, אל תעצור. ומשיח בן יוסף, תנו להם את הכוח שלהם. עם ישראל, כל כך הרבה אנשים עסוקים בלהגיד ש... שעוד שנה ועוד שנתיים, ולחשוב על דברים כאלה, וזה מיותר הדיבורים האלה. אין עוד שנה, אין עוד שנתיים. אנחנו בקץ, הגאולה מגיעה, המשיח מגיע. תראו מה קורה, אתם לא רואים לקראת מה אנחנו הולכים עכשיו עם תימן, עם הצפון, איראן מגיעה לפצצת אטום. אני צריך לחזור על כל הדברים, הכל קורה לנגד עינינו. אז בואו, בואו נתעורר, נזעק זעקה אחת לבורא עולם, כל עם ישראל, נזעק זעקה אחת גדולה לבורא עולם בכל הכוח, ונתעורר מכל הישנוניות, מלהגיד די, אנחנו רוצים שקט, מלהגיד איזה, מלהגיד בעזרת השם יהיה יותר טוב עם המלחמה. לא יהיה יותר טוב המלחמה. המלחמה הזאת תגבר ותגבר עד למלחמת עולם שלישית, ורק שהמשיח יבוא ויביס את כל אומות העולם, אז יגיע הטוב האמיתי. ואז שהמלחמה תסתיים, זה יהיה רק אחרי שיבוא המשיח, שינצח את כל אומות העולם ויעשה את בית המקדש השלישי. זה יהיה הסוף שלהם על המלחמה. אז תפסיקו לחיות בשקר, לדבר על עתיד, לתכנן דברים, לעשות שקריות, להיות בתאווה לשטויות, לכסף, לממון.
תתעוררו על עצמכם, המשיח פה רוצה את עם ישראל שיהיה לצידו, המשיח קשה לו, המשיח צריך את העזרה של עם ישראל, ככה בורא עולם יוכל לתת לו את הכוח של עם ישראל. בואו נתאחד כולנו לזעוק לבורא עולם הכי חזק, כי בסוף איך שיהיה מלחמת גוג ומגוג, וזה יהיה אחרי שהמדינה תיפול והממשלה תקרוס וצהל יקרוס וכל העולם יבואו אלינו, בסוף אז כבר כולנו נזעק לבורא עולם מתוך פחד. אז בואו נתחיל את הזעקות כבר מעכשיו לזרז את הגאולה אפילו עוד יותר, שהיא הכי קרובה, אבל אפילו לא אפשר לזרז עוד יותר. בואו עם ישראל, תתעוררו מכל הישנוניות והשקר, מכל הדברים שדיברתי אליהם, ובואו לעידן חדש. המשיח יקבץ את כל העולם יחד ויביא עידן חדש, ילמד אותנו דרך חדשה, יביאו עידן חדש. אז בואו נתחיל לפעול לעידן החדש של המשיח, לעולם החדש. תודה רבה בשם המהר"ל מפראג וכל שושלת בית דוד אבותיי, שאני לזרע מהר"ל מפראג וקשור בקשר ישיר לשושלת בית דוד. אז בשם כל הסבים האלה שלי אני אומר את כל הדברים האלה ומברך את עם ישראל בברכה שימצא, שבאמת יקבל סתירה ויתעורר על עצמו. זה הברכה שאני נותן לעם ישראל מהמהר"ל מפראג. קיבלנו סתירה כבר בשביל